כידוע לך, ב-18 בינואר 2016 הוגשה הצעה על ידי שרי החוץ האירופאים לתת לישראל מעמד של שותפות מועדפת מיוחדת באיחוד האירופי לאחר השגת הסכם שלום. ההצעה הוגשה לראשונה בדצמבר 2013, גם בשנה שעברה. שאלתי אותך שאלה דומה, וברצוני לשאול: אחד, האם הממשלה דנה בהצעה המדוברת מאז הוגשה לראשונה? ואם לא, האם הממשלה תדון בה? ואם כן, כמו שאני מקווה, מה עמדת הממשלה בעניין? תודה, גברתי. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת חיליק בר, במסגרת מפגש שרי החוץ שהתקיים ב-18 בינואר 2016, פרסמו השרים הצהרה רשמית אשר כללה גם חזרה על הצעת האיחוד האירופי לשני הצדדים ששותפות מיוחדת עם האיחוד האירופי. אבל ההצהרה הזאת מעולם לא קיבלה תוכן ממשי בהצעה שהגיעה למשרד החוץ כהצעה מפורטת. אז למרות יחסינו הטובים עם אירופה, אני רוצה לציין שותפת הסחר הבחירה שלנו, 30 מיליארד דולר יחסי סחר בינינו לבין אירופה, למרות העובדה שהיא שותפת המחקר ופיתוח מספר אחת של ישראל, ובאמת סך הכל יש פעילות מאוד מאוד גדולה בינינו לבין האירופאים, ההצעה הזאת הונחה על השולחן של ישראל כמתנה אחרי שאנחנו נגיע להסדר עם שכנינו הפלסטינים. הממשלה הנוכחית היושבת בירושלים אינה רואה סיבה לקשור בין השגת הסדר בינינו לבין הפלסטינים לבין שיתוף. איננה מעוניינת להגיע לשלום. אנחנו תמיד מעוניינים בשלום. אני אומרת את זה. לנו יש את התנאים שלנו להגיע לשלום. זה ההבדל. זה ההבדל ביני לבינך. שנינו רוצים שלום ושנינו לא רוצים אותו בכל מחיר. יש הבדל. אמרתי, שנינו רוצים שלום ושנינו לא רוצים אותו בכל מחיר. יש הבדל בין המדיניות שלי למדיניות שלך. אבל אתה חושב שאני רוצה אותו בכל מחיר? חס וחלילה. רק המחיר שלנו שם. אבל אם נחזור לעניין, את אגב נותנת להם הרבה יותר, את נותנת להם מדינה שלך. בוא נחזור לעניין. העניין הוא שההצעה הזאת הונחה כהצעה שמגיעה בסוף הסדר. אין הסדר כרגע כידוע לך בינינו לבין הפלסטינים, ולכן לא נוצק תוכן להצעה הזאת. אז אני אסכם ואומר, מאחר וממשלת ישראל הנוכחית לא רואה סיבה לקשור בין תהליכים של הסכמים בינינו לבין מדינות שונות לבין פתרון הסכסוך, שהוא לצערי הרב יותר גדול מאשר מתן צ'ופר כזה או אחר דרך כל מיני החלטות והסכמים. הסכסוך הזה הוא עמוק, הוא לא על טריטוריה, הוא סכסוך קיומי, הוא סכסוך של זהות, ולכן אנחנו, עם כל הכבוד לרעיון הזה שמונח עדיין על השולחן כחבילת הפתעה שאין בתוכן, אנחנו בסופו של יום נמשיך את יחסנו עם אירופה בשלל סוגיות, נמשיך את הוויכוחים לצד השיתופי פעולה באמת גדולים והרחבים שיש לנו עם האירופאים, ועד שאין תוכן בהצעה, משרד החוץ לא יכול לדון בה. זה לא השאלה תמשך לדיון הזה, אני רק מזכיר שבשנה שעברה אמרת שישראל מחכה להבהרות מהאיחוד כדי להגיב להצעה, והבנתי שהם ענו שהם בעצם מחכים מישראל להבין מה הציפיות של ישראל. אגב, את גם יכולה... בדקתי את זה. אנחנו לא נעשה שלום בכל מחיר, אבל אם יהיה שלום, מה התמריצים שאנחנו... למה את זה אתם לא יכולים לענות להם? בדקתי את זה מול המשרד, בדיוק ממש פחות או יותר בנוסח שלך, והתשובה שנאמרה, הם לא מתכוונים להכניס תוכן להצעה לפני שיש הסכם חתום, לא רק התנאה של תהליך. זאת כרגע התשובה של האירופאים, ולכן אין לנו הרבה מה לעשות עם ההצעה המאוד חיובית הזאת. שאלה נוספת? אותו עניין, אני מקווה שתשובה תהיה שונה. בוועידת השלום בפריז הוחלט שהייתה, את ראית שהקהילה הבינלאומית צריכה להציע לצדדים לסכסוך תמריצים פוליטיים וכלכליים להתקדמות לקראת שלום. הנה, לא מסיגי להתקדמות לקראת שלום. והשאלה שלי, האם משרד החוץ מוכן להתחיל בדיונים עם הקהילה האירופית, הבינלאומית, הקוורטט, על גיבוש חבילת תמריצים בינלאומית לשלום, במידה ויגיע שלום? התשובה היא שמשרד החוץ, בהוראת מי שהוא שר החוץ, וכמובן אני שותפה למדיניות הזאת, מתנגד לבינאום הסכסוך, בינאום במובן של להעביר אותו לידיים בינלאומיות. הדבר הזה, משמעותו, זה נשמע נורא יפה, אתה יודע, זה נורא קסום. ישבו להם אנשים בפריז, וידונו בבעיות במזרח התיכון, והם יפתרו לנו את הבעיות, הם ישימו על השולחן נוסחה, והצדדים בלחץ בינלאומי יצליחו להגיע להסדר. זה איך שזה נשמע, איך זה באמת? באמת, באמת, הרעיון של בינאום זה ששמים על השולחן נוסחה שבה ישראל מוותרת. הפלסטינים בסופו של יום מעולם לא ויתרו הרי על שום עיקרון שלהם. מי תבדוק אותם, מ-47 עד היום, אותם עקרונות, זכות השיבה תמיד נמצאת שם.
ובסופו של יום מי מפסיד מהתהליך? רק מדינת ישראל. כי מדינת ישראל צריכה להצטייר כמי שמבטרת, בלי שהצד השני נותן דבר, בלי שמדינת ישראל מקבלת דבר. אם אתה רוצה לדבר על שלום כלכלי, על המושג הזה שלום כלכלי ופיתוח כלכלי, הרי ראש הממשלה היה מהראשונים שעסקו בזה. מניח את התשתיות לכך, הוא עד היום הוא בעד רעיונות אזוריים של פיתוח כלכלי ופיתוח באזור. אנחנו יותר מפתוחים לכל דבר שיקדם את רווחת תושבי האזור, תמיד בכל עת ובכל שעה. להגיד שזה במקום המסע ומתן הישיר בין הצדדים, שום דבר לא יכול לפתור לצדדים את הבעיה בין מסע ומתן ישיר. בכל הגבות זה לא מה ששאלתי, אתה כבר מתחמק. אני לא אמרתי עכשיו לתת לאירופאים או לאמריקאים לנהל את המסע ומתן. אבל זה מה שהם רוצים. לא, הם אמרו, לאירופאים זה מה שהם רוצים. אני שמעתי פעם את ראש הממשלה, אם אני לא טועה, אומר שביום שנגיע לסכסוך אנחנו נצטרך עזרה מהקהילה לפתרון. הקהילה הבינלאומית, למשל, אז דיברו על זה שהקהילה הבינלאומית תממן את התעלה התת-קרקעית, נניח שתחבר בין עזה לבין המדינה שתהיה, אם תהיה להם, באיוש, נושא של מיליארדי דולרים, ואולי הם צריכים לשקול את זה. דיברו ישראל על זה שאולי תהיה קרן פיצוי לפליטים הפלסטינים, שלא תבוא מישראל בהכרח, אלא כמובן מקהילה. אלה למשל שתי דוגמאות שיכולים להגיד, על זה אנחנו מוכנים לדון, אבל למה לזרוק את זה לבינאום הסכסוך? אני לא מדבר על זה שהם יפתרו את זה במקומנו, אגב, אני נגד, את יודעת, הבינאום בעניין הזה, לכן הטיפה מתחמקת. אני שואל לך, האם אתם יכולים להעביר לקהילה הבינלאומית הדרישות או הציפיות שלנו מהקהילה להתקדמות לקראת פתרון, או לאחר שלום? אני לא מדבר על המחיר, אני לא מדבר על המסע ומתן, אלא מסביב. מסביב. לא, לא, מה זה נטע כלכלה? לא להגיד עכשיו שלום כלכלי וכו', להגיד, אנחנו כדי להתקדם לפתרון הסכסוך, מצפים מהקהילה הבינלאומית, א', ב', ג', ד', כתמריץ ש... אז בוא אני אגיד לך מה שאני עשיתי, לפחות מאז שאני במשרד החוץ. בדקתי קודם כל נתונים של סיוע חוץ לרשות הפלסטינית. המספרים הם 22 מיליארד דולר ב-25 השנים האחרונות לרשות הפלסטינית. עכשיו, תבינו, שומעים את המספר הזה, הוא לא בקונטקסט. הפלסטינים פר אדם מקבלים יותר מכל אוכלוסייה בעולם שמקבלת סיוע חוץ. סוריה עוברת משבר הומניטרי שלא היה כמותו באזור. הסורי מקבל פחות מהפלסטיני סיוע חוץ. זאת אומרת, זאת הקהילה שקיבלה הכי הרבה מהעולם, ואנחנו יודעים לאן הלך הכסף. פרסמתי מאמר בוול סטריט ג'ורנל שהכותרת שלה הייתה איפה הכסף. לאן הלך הכסף? הכסף של הקהילה הבינלאומית הלך למימון טרור ותשתיות טרור. ולשחיתות גם. וכשזה המצב, אנחנו יודעים שאם הקהילה הבינלאומית עושה מגבית עבור הפלסטינים ורוצה לתרום להם כשאין על זה פיקוח, כשאין באמת יסודות לחינוך הפלסטיני, איזה חינוך יש שם? יש שם חינוך שאומר שאתה ואני לא צריכים להיות פה. זה בכלל לא מעניין אותם באיזה מפלגה אנחנו. וכשזה המצב, אני חייבת להגיד לך שהדבר הראשון שאני דורשת היום מהקהילה הבינלאומית, זה פיקוח על התכנים במערכת החינוך. כי אני אומרת, אתם מייצרים בעיה ל-50 שנה קדימה. לא הדור הזה שיש לו הנהגה שלא מסוגלת להגיע להסדר. 50 שנה קדימה לא יהיה רצון אפילו לחיים משותפים. תראה, לא מאמינה שיש ישראלים שהם שוללים את הקיום של הפלסטינים. אולי בקצה. אין רוב הישראלים רוצים חיה ותן לחיות. נכון? זו התפיסה שלנו כישראלים שוחרי שלום, משהו שרוב העם שלנו, עם שוחר שלום. איפה הצד השני נמצא? כשילדים ל-12 ו-13 לוקחים סכינים ודוקרים אנשים ברחוב למוות, שדוקרים ילדות בשנתם, כמו שראינו שזה קרה בקריית ארבע, אני באמת, אני מזועזעת מהמצב הזה, ולכן אני מבחינתי האתגר הכי גדול, זה החינוך, זה הספרי לימוד שלהם. קהילה הבינלאומית הייתה שותפה במשך תקופה ארוכה במימון ספרי לימוד, רק שהיא לא פיקחה. וככה זה נראה. לכן אם אתה שואל אותי, לפני כל דיבור על כלכלה וזה, לא חסר כסף. הכסף מהעולם הגיע ובענק, אלא שהוא לא הלך למטרות הנכונות. אם אנחנו לא נמצא את עצמנו עם אנשים שהם מקבלים את הקיום שלנו ורוצים באמת להתקדם, אנחנו לא נוכל לצערי הרב דרך כסף לפתור בעיות יסוד. השאלה שלי, כי אני... עניתי לך, אני חושבת שהדגש צריך להיות על הפיקוח על התכנים של החינוך ברשות הפלסטינית. את אומרת שהפלסטינים קיבלו עד היום 25 מיליארד דולר. אתה מדבר על כסף, מדבר על הסתה. לא, מיליארד דולר, ואת עכשיו בהמלצה שלך, כשאני שואלת לך מה ישראל צריכה לבקש, אומרת, אני מבקש פיקוח על החינוך, זאת אומרת, עוד כסף שילך לרשות הפלסטינית. אני שואל... אני אומרת, הם כבר נותנים את הכסף, תפקחו. לא רק אתם כבר נותנים כסף. פה הקהילה הבינלאומית באה פעמיים. פעם ביוזמת שרי החוץ
ועכשיו בוועידת פריז ואומרת, ישראל, תגידי לי מה את צריכה, היא כאילו 25, את רוצה גם... לא, את אומרת, אני רוצה פיקוח. אני, למשל, אני אתן לך דוגמה. האם ישראל יכולה... חיליק, אתה עושה את עצמך שאתה לא מבין מה הבעיה? לא, אני חושב שאת לא... אני שואלת אותך, מה הבעיה? למה בצד השני אין דו-קיום? למה אין לנו דו-קיום איתם? אבל לא בצד השני, אני ואת ישראלים. אני רוצה לדעת, האם ישראל יש לציפיות מהקהילה הבינלאומית? כן, אני איתי לך. לא על פיקוח לצד השני. את יודעת מה? ישראל יכולה לבוא, נניח, לקהילה הבינלאומית ולהגיד לה, תשמעי, אם אנחנו נחוקק, את אולי תצביע נגד, אני בעד את חוק פינוי פיצוי. שיעלה הרבה כסף, כי אנחנו צריכים לפצות את מי שיתפנה. האם אתם תהיו מוכנים להיות חלק מהפיצוי ומהבנייה של הבתים של אותם מתיישבים שחוזרים לגבולות 67 או לאיגושים? זה כסף שאנחנו לא שם. למה אני אענה לך על ישראל ואת עונה לי על הפלסטינים? אני לא פלסטינים. ישראל? קודם כל הרעיון ההזוי הזה של חוק פינוי פיצוי, מישהו מעלה בדעתו לפנות תושבים ישראלים אחרי ניסיון גוש קטיף? נו באמת, אני מקווה שגם המפלגה שלך התפקחה מזה, מקווה. בשביל לא לעשות את זה באותה דרך צריך חוק מסודר. הבעיה עם פינוי גוש קטיף לא הייתה מזה שלא היה פיצוי, הבעיה עם זה שהיה פינוי, צריך להבין את זה. קודם כל התשובה לשאלתך היא כן. אם לא הבנתם את זה, תבדקו למה אתם באופוזיציה. אבל איך תעשי שתי מדינות לשני עמים אם לא יהיה פיצוי? אנחנו, אני חושבת שיש כאן כמה מחברי האינטליגנטים באופוזיציה לא הבינו שממשלת ישראל לא תעקור אפילו בית אחד, נכון שר החינוך? בסדר, תוביל אותנו למדינה. לא תעקור, לא יהיה יותר. תוביל אותנו למדינה הבינלאומית. סגנית השר, מאחר ואתם מומחים בפינויים, אתם גם מעזה וגם בימים. אני עונה לך לשאלה שלך כתשובה הכי אמיתית. באמת, אם יהיה. אגב, אם יהיה. רגע, נחמן, סליחה. אני לא נכנס איתך עכשיו יהיה או לא יהיה, ומחיר או כל מחיר. אני שואל, הרי אם בסוף תגיעו להסכם, יצטרכו לפנות שני בתים, בסדר? מאיזה אאוטפוסט מבודד, בסדר? שם צריך לפצות את המתיישבים הללו. האם אנחנו נרצה כסף מהקהילה היהודית על הפיצוי פינוי הזה? התשובה, אנחנו נמצאים בעולם אחר מאשר צורת החשיבה שאתה מציג. צורת החשיבה שלנו מדברת על מציאות שבה יהודים יוכלו להתיישב בארץ ישראל, ואנחנו לא ננהל מסעים ומתנים עם העולם על את מי מפנים, את מי לא... התפיסת העולם של הפינויים קרסה. בגלל זה אנחנו ממשלה ואתם באופוזיציה. זאת האמת, זאת האמת. מה עם העניין של ההתפרדות והדמוגרפיה? אנחנו נבחרנו כדי לממש את זכותו של העם היהודי על ארצו. וכן, אנחנו חושבים... איך תהיה מדינה יהודית? תהיה מדינה יהודית. איך? יואל, אתה הרי... שניים וחצי פלסטינים, מיליון פלסטינים. הרי התפיסה שלך, התפיסה שלך היא, בוא נחריב את המדינה היהודית כבר שקיימת, למה לא? לא. תהיה מדינה... בוא נצא מדינה יהודית חזקה. אנחנו רוצים לשמור את המדינה. אני עונה לשאלה. תראו, באמת, אני אגיד את זה ככה, זה פרומו לפגישה של ראש הממשלה בוושינגטון השבוע. מדינת ישראל מחליפה דיסקט. הממשלה הזאת נאבקה 8 שנים בממשל שלא ראה עין בעין איתנו, ואני חייבת להגיד לכם שאלה היו שנים לא קלות, אבל בסופו של יום על עיקרון אחד הצלחנו לשמור. אף בית לא יעקר כהחלטה מדינית. סיפור המונה הוא סיפור קשה, אבל זה היה בעקבות פסק דין, בעיניי שגוי, בעיניי ראוי לביקורת, וטוב שהכנסת הזאת חוקקה את חוק ההסדרה כדי לא להגיע למצבים כאלה, שזה עוול טהור. לא טוב ליהודים, לא טוב לפלסטינים. אנחנו לא רוצים להגיע למציאות כזאת. אנחנו שוחרי צדק. ולכן אני חושבת שתפיסת העולם שאתה מציג, אני מקווה שהיא לא נובעת מתמימות. באמת מקווה. אני חושבת שאתה אדם מפוקח. בסוף יש לנו עסק עם אנשים שלא מקבלים את הקיום שלנו. הם לא מתווכחים איתנו על גבולות. הם לא מתווכחים איתנו על שאלות של תשתיות. הם לא אומרים, כשבעזה יהיה טוב יותר, אנחנו נהיה חברים שלכם. הם לא רוצים שבעזה יהיה טוב יותר לצערי הרב. הם בחרו שלטון שלוקח את כל הכסף שהוא מקבל בכלל מהאזרחים והופך אותו לכספי רקטות. זה המציאות. עכשיו, שזאת המציאות, אתה ואני צריכים להילחם על דבר אחד. על להפסיק להרעיל את המוחות של הדור הצעיר. כי אני לא רוצה שהדור הצעיר שלהם, הילדים שלי לא גדלים על שנאה. גם הילדים שלך אני בטוחה שהם לא גדלים על שנאה, אבל בצד השני כן גדלים על שנאה, אבל שלילת הקיום שלנו כמדינה, כישות, כיהודים, וצריך להפסיק את זה. ולקהילה הבינלאומית יש כוח. אני חושבת שהקונגרס האמריקאי עוסק בזה המון, כי הוא מבין את החשיבות והערך של זה. הילרי קלינטון דיברה על זה, אנשים מדברים על זה כל קמפיין נשיאותי, שהשורש של הרע בסוגיה הפלסטינית זה החינוך הזה, זה לא בריחה לנושא, זה הנושא. ולכן בעיניי אין פתרונות כלכליים
בלי פתרונות ערכיים, בלי לגעת בליבה, בלי לגעת בנושא של שלילת הקיום שלנו כמדינה יהודית במזרח התיכון, ולשם צריך לקחת את זה. סגנית השר, אני מסכים איתך, הם נוראים, הם מסיתים, הם עושים המון דברים נוראים גם בחינוך ולא רק, אז למה בכל זאת אתם כל כך אובססיביים להם? למה אתם לא מוכנים להיפרד מהם? פשוט להיפרד. אתם רוצים אותם כאזרחים. ממש, אתם מאוד רוצים אותם כאזרחים. אני רוצה לדון. אזרחים שווי זכויות, לא? אני רוצה לדון עכשיו. אולי שר החינוך רוצה לנצל את היכולת שלו לעלות ולהסביר את זה לציבור. לא, אני חושבת שיש לי יכולות מצוינות להסביר את זה. אתה, זה טוב, אתה אומר. אני רק הערה לסדר. מספיק, אתם צריכים לסכם. אני רק אשיב לך. תודה. את תסכימי לי שאני גם מכיר את הבעייתיות של חמאס בעזה, וגם קצת מסביר את ישראל, אפילו במקום. כן, אבל אתם שואלים שאלות מהדור הישן. את מדברת על דיסקט. מה יותר דור הישן מדיסקט? צודק, אני מקבל. אנחנו רוצים להתחזק, קצת מקום מחוזקים. אני חשבתי שחיזקתי אתכם במעמדה של ישראל. תראה, אתה שאלת למה לא להיפרד. אז אני רוצה, באמת רעיון מקורי, ובאמת לא נוסע ב-2005, רעיון ההיפרדות. ב-2005, ממשלת ישראל, ממשלת שרון, כן, אני אומרת את זה, זה היה אריק שרון שעשה את זה. ממשלת הליכוד. כן, נכון. אני נכנסתי למערכת הפוליטית בישראל בגלל המעשה הזה. כי אמרתי, אני לא מוכנה שיגנבו יותר את רצון העם ורצון הבוחר, שממשלה באמת עשתה דבר שהוא מנוגד לרצון הבוחרים שלה, ומשל מתפקדי הליכוד בזמנו, שדחה את הרעיון הזה. והניסוי הזה התגלה ככישלון קולוסלי. אנחנו עד היום אוכלים את פירות הביושים של הניסוי הזה, שבמהלכו גם יצרנו קרע עמוק בעם ופצע שעוד לא נרפא, שאני חושבת שבאמת הכאב הזה שאנחנו רואים אותו גם אצל המתיישבים בעמונה, הוא נובע מהטראומה של גוש קטיף, ועוד לא ריפנו את הפצע הזה עד הסוף, וראינו שהתוצאה הייתה באמת תוצאה נוראית. לא קיבלנו לגיטימציה. אני רק שאני התנגדתי להתנתקות, אני התנגדתי להתנתקות, כי אני לא מוכן לתת שום דבר טוב בחינם. טוב, אז מי שמתנגד... היחידים שנותנים בחינם, גם שטחים וגם עוקרים יהודים, מי שבאמת מכיר בזה, שההתנתקות הייתה טעות, ואני שמחה שם... האמת, המפאיניקים יודעים לגבות מחיר על כל דבר. נכון, הם נותנים בחינם, הם נותנים בחינם, מה לעשות? טוב, אנחנו לא נותנים, נקודה. אנחנו לא נותנים. אנחנו עקרנו יישובים. אני, מאז שאני במערכת הפוליטית, ממשלת ישראל לא נתנה גרגר מארץ ישראל על בסיס החלטה מדינית. זה מה שאני יכולה להגיד לך. מעמונה ומעופרה, למה? אמרתי לך, יש תקלות משפטיות בדרך, אבל הן לא מדיניות. ממשלת ישראל מתנגדת להכירת יהודים מארצם. החזרתם מחבלים? החלפתם, עשיתם הסכם עם החמאס. עכשיו, אני רוצה לסכם, כי באמת, אני מאוד נהנית, אני מאוד נהנית מהדיון הזה. אני מאוד נהנית מהדיון הזה. אני רוצה לאפשר... יש לך פה דיאלוג עם אנשי המחנה הציוני. אני מזמינה את כולם להמשיך את השיחה איתי כשאני ארד מהדוכן. אני רק אסכם ואגיד, כן, צריך להבין את זה. יש כאן ממשלה שכל החברים פה בקואליציה ומי שיושב כאן בכיסאות חברי הממשלה, שהיא לא חושבת כמוכם, היא לא חושבת כמוכם, ובגלל זה נבחרנו, נבחרנו כדי לא לחזור על טעויות, ונבחרנו כדי לקדם את האחיזה שלנו בארץ ישראל. וזה מה שאנחנו נעשה, ואני אומרת לכם, יש לכם למה לחכות, אני באמת חושבת שעידן חדש נפתח. אתם תמיד אומרים שאתם נבחרתם בגלל שאתם דיברתם על ערכי הימין וכו', אבל כשאת יודעת שכלכלית העם נגדכם, ויש רוב לשתי מדינות... הוא נגדנו, למה מצביר את התולים? אני רוצה לענות. אם יש רוב בעם בכל סקר לשתי מדינות, וכלכלית הוא מעדיף את השמאל ואתם נבחרים, תשאלו את עצמכם למה. אתם נבחרים רק בגלל ההפחדה החוזרת ומופחדת של הציבור שאומרים לו, לראש הממשלה דיור בר השגה, הוא עונה איראן. ילדים רעבים איראן, הם יאכלו את הפצצה איראן. ולכן שההפחדה הזאת תיגמר, אתם תראו שאתם תפסידו לא על הערכים הימניים האמיתיים. אבל התחמק מהתשובות ששאלתי. משפט סיום, הימין בישראל נבחר בגלל שהוא נוגע. מישהו אמר לי פעם משפט מאוד יפה, פוליטיקה היא לא מאבק רק על מנהיגות, היא גם מאבק על זהות. והזהות של רוב העם בישראל היא זהות שמחוברת לשורשים היהודיים, והיא זהות שרוצה קשר עמוק לארץ ישראל. מה, ואנחנו לא? ובגלל זה הימין בשלטון. אנחנו לא, אנחנו פחות יהודים מכם? כן. אנחנו פחות יהודים מכם? הצעה של... לא, את אומרת דברים חמורים. בבקשה, הצעה של... אבל זה הנרטיב המתמשך. בדיוק שם. שכך מנצחים. תודה רבה. בדיוק, תודה רבה לסגנית השר.